אנחנו נראה בהמשך מופעים נוספים, אנשים מעולים בתחום הזה. תזכרו עוד פעם, בניגוד למטוס אמיתי, הטייס נמצא על הקרקע. הוא צריך לחשב כל הזמן את כיווני הטיסה ואת הסיבובים, כאשר זה מתהפך לו כל הזמן. אם הטיסה נמצא ימין לשמאל, אז ימין זה ימין, שמאל זה שמאל, אם הוא מתהפך, הכל פתאום מתהפך. ואז את הפקודות צריך לתת הפוך. תוסיפו לזה, אם הוא טס כרגע הפוך, אז זה הפוך על הפוך. עכשיו שהדברים מאוד מאוד לא ברורים. Questo parà